שלום לכם, אנחנו תלמידי השמינית שבישיבת שבי חברון לצעירים שבמעלה חבר. אנחנו את המלחמה הזאת חווינו מזווית קצת אחרת. דוד השמיניסט שמחפש איך לעזור לעם ישראל מתוך לימוד התורה. כחלק מהחשיבה והצורך להיות חלק מהמאמץ המלחמתי, בחרנו לקחת על עצמנו הקמה של מצפה. לזכרו של אייל ברקוביץ' שגדל כאן, בעיר חברון. אייל מאוד אהב את הארץ, הוא היה מטייל בה הרבה. המצפה שנקים בעזרת השם יוקם על יד היישוב מעלה חבר, להביא למקום הנצחה וחיבור לזכרו של אייל. בואו, היו שותפים עמנו בהקמת מצפה אייל. מצפה אשר יהווה פינת ישיבה מול נופי מדבר יהודה לצד הספרים שאייל אייר. ניתן לתרום כאן בקישור המצורף. יחד נמשיך בדרכו של אייל מאיר ונאיר את העולם באהבת אחים וחיבור לארץ.